And I like הדבר הכי בסיסי זה אמונה שהשם שומע כל תפילה. זאגו, חוברת מספר 3 והספינה האבודה. פה מאחורה יש חוברת הבאה, מחפשי האוצר. מה שאני מחזיק ביד זה לא החוברת המקורית שיצאה ב-1972 בארץ, והודפסה בהוצאת מזרחי, בתל אביב. זו חוברת שיעשו אותה לפני כמה שנים. אני איבדתי את האוסף המקורי שלי, לצערי הרב. הנה ביל החופר, כל הדמויות האלה. וזה נתפס בישראל ב-2005, מהדורה מחודשת, אבל המהדורה המקורית היא מ-1972, הייתי ילד בכיתה. אז כשאנשים מדברים איתי על קומיקס, היום כאילו בארץ כולם מדברים על קומיקס, כל מיני אנשים, יש פסטיבל הקומיקס בחולון, כל מיני עניינים. אני זוכר שהייתי עוד ילד, כשהיית אומר את המילה קומיקס, אנשים היו מסתכלים עליך בביטול. הישראליזם עוד לא היה בכלל מוכן לזה. הישראליזם דגל בקריאת ספרים, רומנים, ספרות. קומיקס זה משהו זול. אפילו אבא שלי, זיכרונו לברכה, שהייתי מביא לו חוברות של טקס או זאגר, הוא היה קורא אותם בהנאה, והיה עוזב אותם, והיה אומר לי, משהו רציני. המדרגה הבאה אחרי קומיקס זה היה ספרי כיס, רינגו, ביל קרטר, אני יודע מה, פטריק קי. בקומיקס יש את הקסם שלו, הציור והתמונה והדיבור. ובארץ, כשהיית אומר קומיקס לפני שאני הייתי נער, אז אנשים לא הבינו בכלל על מה אתה מדבר, הם חשבו שאתה מדבר על קריקטורות, מה שיש בעיתון קריקטורה. במשך השנים לאט לאט זה התחיל, היום יש ברוך השם יוצרים ישראלים עצמאיים שעובדים ומוציאים ומפיקים את החומרים שלהם לבד, יש חנות קומיקס אחת בתל אביב ברחוב קינג ג'ורג', קומיקס וירקות, שגם מעודדת את הדברים האלה, חנות אחת נדמה לי בתל אביב כבר. אבל רוב החומר עדיין מיובא מחוץ לארץ, ואני לא באתי לדבר פה על הקומיקס האמריקאי או האיטלקי או whatever. הקומיקס המתורגם שאני גדלתי עליו בארץ כילד, טקס, טרזן, תולדות המערב הפרוע, זאגו, מזה מבית היוצר של הוצאת מזרחי, וקומיקסים אחרים כמו בוקי משנות ה-60 המאוחרות עוד, ודברים אחרים שיצאו כמו דיאבוליק. הקומיקס הזה שעיצב איזשהו חלק רחב מאוד באישיות שלי מחזיר אותי למציאות שהיא כל הזמן חוזרת על עצמה. מה עם הקומיקס שלך? אז זה באמת נקודה שאני כל פעם חושב עליה. הרי סך הכל בכיתה ה' או ו' כבר עשיתי חובות מצוירות, האקדח והגרזן. לקחתי תמונות מטקסט ופשוט איבדתי אותם לעניין שלי. סיפור שלי, היה לי, זה היה לי טרזן, עשיתי סדרה כמובן, די, אם בבוקי הייתה סדרה שנקראת הבלתי מנצחים, The Undefeated, אז לי היה מה שנקרא הסופר סאברים נגד קונקורס הנורא. זאת אומרת, לקחתי את סאברמן של אורי פינק, יוצר קומיקס ישראלי מפורסם, שהוא היה הסופרמן הישראלי הראשון, והפכתי את זה לסופר סאברים הבלתי מנצחים שלי. אז, ואני קופץ קפיצה מאוד גדולה, תש"ס, שנת 2000 למניינם, אנחנו בליפתא, בעמק התפילה, ליפתא, בואכה ירושלים, ואנחנו רוצים לעשות קומיקס, קומיקס של חיות הקודש, של אז. אז היה לי בראש לעשות קומיקס של חיות הקודש, הארי, השור, הנשר והאדם, עם הסתכנות מסוימת, עם הקבלה וההלכה בעניין הזה. אני כותב על זה ברשימו 22, רגע דמלכוס, ניצתות קדושה דלת זפלין, ארבעה סמלים, ואז הקומיקס היה יותר עניין של ארבעה לוחמי אור שנלחמים נגד החושך. זה היה הרעיון שלי המטושטש בכללותו, שחיות הקודש, כל ארבע דמויות, או שזה אדם אחד שהוא גשטלט שלם של דמויות. והוא יוצא למסע, לדרך מיתולוגית, מטאלית כזאת, עם כל הסגנון של האיירבראש של ה-80s, 70s אפילו, של האבי מטאל הקלאסי. זה סוג של קומיקס שרציתי להוציא אז בזמנו, אלא שלא היה זמן אף פעם
הדבר הזה, כי היינו עסוקים כל הזמן בלהקמת הרכבים שהתפרקו וקמו, התפרקו וקמו. רוב הזמן יקיר בצלאל ואנוכי, צבי חבר'ה, אחרי זה עם אבן קרמל קצת, שלישייה, עוד פעם צבי חבר'ה, עוד פעם יקיר, עוד פעם קרמל, עוד פה, עוד כאן, עוד כאן, כל מיני ניסיונות, אל חלל ארזי, כל מיני ניסיונות של להחזיק את ההרכב הזה שנקרא חלל הקודש בכל מחיר. כשבמקביל למעשה נוצרת הוויה מסוימת, להקה לא קמה, אבל נוצרת הוויה של ספינתית, הוויה של ספינה. זה מה שקרה למעשה בחיות הקודש כל השנים. הלהקה שכולם חלמו, או שאני לפחות חלמתי עליה, שתצא לדרך, לא קמה מעולם, היא הייתה תמיד הרכבים מזדמנים שקמו והתפרקו, חלקם הם היו עם פוטנציאל מאוד חזק, אבל זה עניין לכשעצמו אחר, לדיון אחר. אבל ככל שההרכבים התפרקו וקמו ומצאתי את עצמי תמיד לבד, ההוויה הספינתית הלכה והתגברה אצלי. אוקיי, אז אני קפטן, יש לי ספינה, יש בתוך הספינה סיירת שהיא להקה, הרכב הנוכחי, יש מלאכים ועבודות ציפון והרבה הרבה הרבה עניינים, ועיתון וכו' וכו'. רשימו? ולמעשה הלכתי והתמקססתי, כמו שאומרים, הפכתי להיות קומיקס, קומיקס אמיתי, אקטואלי, אותנטי של עצמי. כולם נהיו דמויות, יש קפטן, יש סייבורג, יש נער הסיפון, יש קונדור, יש נשר, יש מטל קופ, יש הטבחת חול העיניים, יש ספיידר, יש הסמוראי מקמקוע, דמויות באו ועלו לסיפון. באמת, ב-2008 למניינם, תשס"ח, אחרי שההרכב של אידי שפיראטן, חיות הקודש של אידי שפיראטן, סיום הופעות של השלטה שנה, התפרק, ישבתי לכתוב את ההפלגה הגדולה. ובהפלגה הגדולה, למעשה, כתבתי על כל האנשים, הזכרתי את כל האנשים שהפליגו אותי, החשובים, בכל השנים האלה של ההפלגות של חיות הקודש. וכל אחד קיבל שורה, פחות או יותר, עם דמות, עם שם, לא כינוי, אלא שם, תואר. נחמן בונס היה למגר, ואח שלו נתן היה מטל קופ, ויקריב אצלנו סייבורג, וכפיר מנחור הוא ספיידר, ואבן קרמל הוא הקונדור, ודני ממן הנשר הגדול, ועקיבא גוטמן הוא נער הסיפון, וכן הלאה וכן הלאה. וזה למעשה הקומיקס האמיתי שהיה צריך לצאת, שצריך לצאת אם יצא מהספינה. הקטע האותנטי האמיתי שאנחנו מתעדים את מה שאנחנו עושים בכתיבה, בשירה, בצילום, בתיאטרון, והגיע הזמן גם שאנחנו נעשה את זה בציוח. אם כי אני יודע שזה דורש המון המון זמן של עבודה, ולשבת ולהזיז את הכל, אז זה כמו מצא, אתה לא יכול לבוא להתחיל לצייר עכשיו, ועוד דקה יש לך חזרה, זה... אבל אני אוהב את פרנק זאפה, ופרנק זאפה, חבל שאני את החוברת הזאת עכשיו פה אצלי, כי היא נעלמה לי. בגלל שעשיתי טעות מסוימת בעבר, אבל אני החזקתי ביד שתי חוברות הראשונות של רנק סינוקס, שזה קומיקס מדהים אמריקאי מסוף שנות ה-80, שיצרו אותו שני יוצרים איטלקיים שחיים בארצות הברית, ובטח יצרו עוד הרבה חוברות מאז, ופרנק זאפה שם על העטיפה, ולמעשה נמצא איתם, וכאילו הוא נותן קאבר כזה, עידוד לכל היצירה. אני אראה לכם משהו קטן, שנייה, אני חוזר, אל תזוזו. חזרתי, אתם שומעים אותי? אני כבר כאן, כן. קומיקס, אמרתי לכם. והוא למעשה לקח את הדמות של רנק סינוקס באלבום שלו The Man From Utopia, פרנק זאפה. זה אלבום משנות ה-80, לא זוכר בדיוק איזה שנה, אדמורות, כבר נהיה זקן כבר, כמו שאתם אומרים. דעתי זה מ-83, כן, 83. פרנק זאפה 83. האלבום The Man From Utopia, הוא לקח את הדמות של רנק סינוקס המקורית שהוא עודד אותה ותמך בה, ושם אותה בהלבשה קצת שונה. הנה פה העטיפה האחורית, כמו שאתם רואים. אז... פרנק זאפה זה היה אומן שלמעשה, מבחינתי, הוא השיא של ה... שיא השיאים, מבחינת המגלומניות הזו שהוא יצר, האדם שהתעסק בכל ושחלש על האציל סמכויות, הייתה לו ספינה אמיתית ואנחנו לא הגענו אליו,
בזמן אמת. אנחנו היינו ילדים שהוא היה... היום כולם מתחילים להבין מי זה היה, מתחילים קצת לקצה של קצה לראות מה מדובר פה, מעבר לנגינה וגיטרה. ולפעמים זה גם היה קומיקס, גם היה אנימציה, והיה המון דברים, והיה אמצעים גם. אבל אנחנו צריכים לחשוב בכובד ראש על אופציה של קומיקס בסביבת חיות הקודש, והקומיקס שמספר את הסיפור של סביבת חיות הקודש, ולא משהו אחר. זגורוק. בלי חיבור, בלי פירות.